שלום לכם בעלי עסקים ומורים. יש לי חדשות מרגשות לספר לכם. אני ממליצה לכם בחום להיכנס לאקוסיסטם של OnPassive כדי לשדרג את העסק שלכם או לשפר את חוויית ההוראה שלכם. זוהי גלקסיה של כלים דיגיטליים מבוססי בינה מלאכותית. יש שם פלטפורמה חדשה בשם OConnect, המשולבת עם בינה מלאכותית, מה שהופך אותה לאפשרות הטובה ביותר בשיחות ועידה. טכנולוגיה מתקדמת זו מספקת תכונות רבות שמשדרגות את הפגישה עבורכם ועבור המשתתפים שלכם. אחת התכונות הבולטות היא היכולת לדבר, בעוד תרגום בזמן אמת מופיע בכתוביות במספר שפות. בנוסף, ל-OConnect אין הגבלה על מספר המשתתפים. אז אם אתם רוצים להקפיץ את העסק או ההוראה שלכם, אני ממליצה לכם להיכנס לאקוסיסטם של OnPassive ולחקור את האפשרויות ש-OConnect מציע. יהיו לכם שם עוד הפתעות, חינמיות. אל תישארו מאחור. אני עזבתי את זום ועברתי